לעצמם וגם לעצמי. וואו, באמת, סבורי רגע. וואו, באמת. שלום שלום לשבצת. צהריים, שלום את הבגדים. יא, מי זאת ענת הלחץ? אה, זה הילרי קלינטון. יא, זאת שכמעט נצחק. היא רגילה לרמוד. יש הרגילה לרמוד ממש טוב. מי הולכת? האמת שהיא קיבלה מעל 2 מיליון קולות יותר ממנו. גם היא קיבלה מעל 2 מיליון זירונים, אבל לא חושב איפה. יא. טוב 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 לקרוא. היי. אתם יודעים מה אומרים לביאזה דלשמאטה? ביאזה דלשמאטה? מה? אין פעם אחת שאני לא הולך לרחוב איתה ולא מוצאת איזה שמאטה סיטה. אמיתי, אמיתי! מצוודות, תיקים, קריות, לא יודעת מה. האמת שגם אמא שלי. אה, אולי מכירות? הייתי מכירות. אה, תורים כסאות. שבועות או לא שבועות? שבועות. שמאטה? תרי להם. תרי! יא, ביאז'ה, אנחנו היום לא באיפור היומיומי שאנחנו מסתובבות פה בשכונה. אנחנו חייבות שתי נרות, תודה, תודה, תודה. לאריק היפה שלנו. לאריק יפה, אתה עכשיו גם. די, תקום אריק. מושלם. זה ממש יפה. הייתה פה שביחה מוקדמת. שוב שלי. את רגילה, את רגילה לזה. זה שפיחה מוקדמת או פריקה, יש הבדל. אני לא בטוחה. היא לא זוכרת, היא לא רואה, לא שומעת. בסוף הכל נגמר על החיים שלי. קרי לילה? קרי לילה. קרי לילה. למרות שאני אישה, אז היה לי פעם בחיים רק. קרי לילה, למרות שאת אישה. למרות שאני אישה, היה לי פעם בטירונות. קרתי בלילה. זה לא היה כיף. על הבריטו? על הבריטו. אני אגיד לך מה, אני אהיה שעמם בטירונות.